שלום לך יפה. יפה, אני מתנצל שלא יכולתי להגיע הערב, זה כי שרה פשוט משגעת אותי עם הנסיעות, מבינה אותי, כן? ואני מוכרח לומר לך שביום הזה, ממש הערב הזה, אני מרגיש כמו חג. יכול להיות שזה בגלל שאני חג באוויר כל הזמן. יפה, 80 את אומרת? לא להאמין. נראית כמו בת 60, שובבה כמו 40. והבדיחות? אור אלוהים, כל פעם שאני נזכר בבדיחה שסיפרת לי, יפה, כן, על שרה, אני צוחק, אני פשוט מתגלגל מהכיסא שאני מחובר אליו, ככה. ומצד שני, כל פעם שאני רואה את שרה, אז אני נזכר בבדיחה. יפה. בשמי ובשם שרה, סליחה, הגברת נתניהו, אני רוצה לאחל לך הרבה בריאות, נחת מכל הסובבים אותך, המון שמחת חיים, וכמובן מחזיק לך אצבעות להמשך ההצלחה גם בתחום העסקי. בעניין הזה אני רוצה לפנות לשרה מהמתנ"ס ולהמליץ על קידום מקצועי או לפחות שיפור שכר. אגב, זו הפעם הראשונה שאני מבקש משהו משרה, בדרך כלל את יודעת, זה הפוך. יפה יקירתי, אני שוב מתנצל ורצינו מאוד לקפוץ אלייך לביקור קצר, אבל שרה אמרה לי שהיא לא נוסעת לשום מקום אם זה פחות מ3 שעות של טיסה, אז אני מקווה שאת מבינה את העניין. בכל אופן אנחנו מאחלים לך הרבה מזל טוב, נשיקות, ושתהני מכל רגע. כל טוב לך. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליפה הלו? יפה? כבר שעה שאני מנסה להתקשר וכל הזמן תפוס. מי זה היה? ביבי? נו ברור, הוא קפץ בראש? אין דבר, הוא צעיר, מותר לו. בכל מקום, אני לא ממהר. הכל בנחת, שום דבר לא בוער. איך את חושבת הגעתי ל-87? יפה. אני יושב כרגע בלשכה והיא חושב עלייך. אם יש משהו שאני יכול לעשות בשבילך, תרגישי חופשי להיבקש. זה הזמן. אני די בטוח שזאת הקדנציה האחרונה שלי בציבור, למרות שהיום אי אפשר לדעת. הנה תראי את הבחור שהחלפתי, מתחיל עוד מעט קדנציה חדשה של 7 שנים. יפה. רגע לפני שאני נוסע לחול, אני מנסה לחשוב מה אפשר לאחל לך גברתי. בסך הכל את עוד די צעירה, והחיים לפנייך. 80 זה כלום. תראי אותי, מיתיחה לפה, מישיכה לשם, ואוטוטו 90. יפה. את בליבי עכשיו ותמיד תהיי. אני מאחל לך הרבה בריאות, אושר, ותמיד לקום עם חיוך על השפתיים. הרבה שנים של פעילות ותרומה לעצמך ולקהילה, ברוח הצעירה והכובשת שלך. ועוד דבר קטן. יפה, שנים שאנחנו כבר חברים. את ידועה כאישה צנועה, אני יודע זאת. יפה, אהובה והיא אוהבת. ותרשי לי להיות קצת חוצפן, ולהזכיר לך שהיום, ברגע זה, בימים אלו, אני פנוי. ושאלתי היא, האם יש סיכוי למשהו בינינו? יפה, תחשבי על זה. ועד אז בינתיים הרבה מזל טוב מידידך האוהב, המעריך, המעריץ, שמעון. ערב טוב.